לא בא לי להיות איתה מרחוק ולא להתיידד, עבר לי מזמן. לא בא לי לדעת את הסיבות, בינתיים איפה את, אפילו לא כאן. המכתבים שלי את אף פעם לא תראי, כי מה הטעם, כי מה הטעם, כבר אמרתי את הכל, רק נותר לי לסבול, אז מה הטעם, נראה לי זה הזמן לנסוע מכאן, לנסוע בלי לדעת את הסיבות, בינתיים איפה את, אפילו לא כאן, אפילו לא כאן. אז את המכתבים שלי את אף פעם לא תראי, אני חושב שאתה עושה וגם, אה?